יו, זה הפינאלי, סבלימינלי, ריקלי, נתקלי נכנסתי למשחק, למה המשחק אוניברסל, לא נורמלי זה בא לי, היפ-הפ אורגנל אוכל את כל המתחרים ותקרא לי קניבל כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון כל שיר נהיה הימנון, אני האור מציון ואין לי מחירון, אז שכולם יפלו, אני אהיה כאן אחרון סאב, מרו מרו, נאמבר וואן, איצ'יבן לא בזרם של כולם, אבל בזרם של אדם אני מטורף, כמו קפית של קוקאין, אבל חכם שם טבסקו על קנדום בנות אומרות שאני חם אם נרטבתי בחיים אני לא מחליט ואם רציתי את סיימן הייתי מעביד אז תבין חוקים עליי לא תופסים עובדה אני לא איתוג אבל כולם קונים ומפיקים היו מוכרים מילים, אז אני חנות מפעל סבלימינל מפיל אוהדים יותר מסטיבן סיגר וחכו לדיסק יותר משחיכו למונדיאל יש לי טקטיקה מילולית רבית דרגה של רמטכ"ל אני המקור, בלי שום קשר לציפור